שתהיי מיטתי נתונה מצפון, הדרום, שכל הנותן מיטתו מצפון, הדרום, אבי הלב אני, זכרים, שנאמה הוא צפונך, תמלא ביתנם. תמלא ביתנם. וכתוב אחרי זה, יסביעו בנים. הנותן מיטתו מצפון הדרום, אז השם זה סימן לבנים. רק חזה מפרשים, אבל זה לא תמיד ככה, למה? יש דברי חז"ל על פרשת תזריע. אישה כי... תזריע זה אביה. תזריע אביה, זה זכר. ותה מאה... שמעת ימין. אבל לשימה התורה צריכה להגיד אישה כי תזריע. התורה באה להגיד לנו הלכה בעניין טהרה, נכון? אז התורה הייתה אומרת, אישה כי תלד, אה? ילדה זכר, ותה מאה שבעת ימין. למה התורה צריכה להגיד אישה כי תזריע? אלא אמרו חזרה ללמד לך אם אישה מזרעה תחילה יולדת בן איש מזרעה תחילה יולדת בת לכן אם באמת האיש מזרעה תחילה אז גם אם יתה מיטתו מצפון לדרום אני לא יעזור למה אישה מזרעה תחילה יולדת בת אם באמת יש מזרעה תחילה, אישה מזרעה תחילה, גם אם תהיה מיטתו מזרח למערב, היא תלית בן. אלא כבר חז"ל אמרו כגון שהתפילה מועילה כאן, המיטה, הסגולה של המיטה מועילה, אם יזרעו שניהם. ככה אמרו חז"ל. אומנם צריך אדם להתפלל על זה, נכון? שאדם זכי אותו בעזר השם. להתפקד לבנים, לפעמים כי דעתי למען אחי צבית מנה ביתו, אמן. מי חנניה מן החשומר.